שלום, מה תרצו להזמין? אני רוצה פיצה נפוליטנה, בבקשה. נפוליטנה אחת, מצוין. ומה בשבילך? אנא בת דיכמן פיצה. סליחה? לא הבנתי. אה, uh, אני, אה... Uh... גם אני רוצה פיצה. אוקיי, okay, שתי פיצות. ומה תרצו לשתות? בשבילי מיץ תפוזים, בבקשה. מאה אחוז. ובשבילך? אני בטח שעה עם ענן עובס. אז, אה, מה אתה רוצה לשתות? אני רוצה תה עם נענע. מצוין. האוכל והשתייה בדרך. חשבון בבקשה? כן, בוודאי. מיד אביא לכם. ואללה, שחלס אקלי פיצה. לא חבל? לפחות תבקש שיערזו לך. מה הקהק? מוכן לתחות לי פי כיס זריר? אני לא... מה? אפשר לארוז את הפיצה? אה, כן, בטח. כבר אחזיר אותה. בבקשה. תודה רבה. כן, תודה.